לכם, לילה טוב, אני שמחה שהצטרפתם אליי לחדשות הלילה. מיד נסכם את כל ענייני היום, אבל קודם זה. אתם מכירים בטח את המתקפה הקבועה נגד אנשי תקשורת מהימין. אומרים לנו, אתם לא באמת יכולים להיות עיתונאים. אם יש לכם דעות ימניות, אתם שופר. רק אנשי שמאל יכולים להיות עיתונאים, נטולי מסו פנים וללא אג'נדה. למה? הרי זה ברור, אצלם האמת הבלעדית. לכן למשל, ללא קשר להישגים עיתונאים, שטיפת מוח של שנים של אמנון אברמוביץ', נחום ברנע, ערד, ניר, רינה מצליח ואחרים שאומרים את דעתם הפרטית, זו עיתונות. ואילו יעקב ברדוגו שאומר את דעתו הפרטית, זו כבר שחיתות. היום כתב רביב דרוקר בהארץ את המשפט המתנשא והלא יאומן הבא, אין צורך לסגור את גלי צהל בגלל אדם אחד מושחת, צריך מפקד חזק, כל מפקד יהיו עמדותיו אשר יהיו, יזיז את ברדוגו ולא צריך לשנות סדרי עולם. רק נסביר, סדרי עולם זה אומר שרזי ברקאי למשל זכאי להיות צמוד לכיסאו בגלי צהל כמעט 30 שנים, ואם מישהו יחשוב לרענן את השורות מיד ארגוני העיתונאים יעלו על בריקדות. אגב, איני לא צרה בו, אני מפרגנת, רק תבינו שזה מבחינתם סדרי עולם, סדרי בראשית. יכול להיות שאלוהים בכבודו ובעצמו הציב אותו שם ולזה אתם יכולים לנחש לי הרבה, יש לי הרבה כבוד. סדרי עולם למשל זה שרינו צרור יפתח כל יום בטור אישי, כמו שאני עושה כאן בערוץ 20. ההבדל היחידי הוא שהוא עושה את זה מכספי ציבור ולא מכספים פרטיים. אבל ברדוגו אסור לו לומר את דעתו ולכן צריך או לסגור את גלי צהל או להחליף מפקד. האם זה יקרה? זה כנראה תלוי באמת מי תהיה הממשלה הבאה, וזאת עוד נקודה לתשומת לבכם. ועכשיו, לשאר חדשות היום. רק 3 ימים לסגירת הרשימות לקראת הבחירות לכנסת. הערב פרסמנו כאן בערוץ 20 סקר מקיף לקראת הבחירות לכנסת. מהסקר עולה שנתניהו והליכוד שומרים על כוחם עם 31 מנדטים, יש עתיד עם 17 מנדטים, 17 עוד עולה מהסקר שהם מפלגות הציוניות דתיות, הציונית דתית והבית היהודי לא עוברות את אחוז החסימה. מיד נרחיב בעניין עם פרשננו הפוליטי הלל ביטון רוזן. מפלגת תלם בראשות הרמטכ"ל לשעבר, בוגי יעלון, פורשת מן המרוץ לכנסת. יעלון נשא הצהרה בצהריים והסביר את הסיבות לפרישה. האמנתי שבריצה עצמאית שלי ושל תלם נוכל להגדיל את כוחו של מחנה השינוי. הנחת העבודה הזו התבררה כשגויה. בנסיבות הפוליטיות שנוצרו, המאבק לשינוי מחייב אותי ואת תלם שלא להתמודד בבחירות הקרובות. נאחל ליעלון בהצלחה בהמשך. ועדת החוקה אישרה היום את תקנות הארכת הסגר שיימשך עד יום שישי בשעה 7 בבוקר. עוד אושר שכל הנכנסים לארץ יחויבו בבידוד במלוניות. ממונה הקורונה, פרופסור נחמן אש, אמר בתדרוך לתקשורת שאנחנו מנהלים דיונים על אופן סיומו של הסגר ובוחנים את המתווה המדויק במערכת החינוך. אש גינה את ההתקלויות בלוויות ההמונים אתמול בירושלים ובמסיבות סוף השבוע. ראש הממשלה כינס ערב דיון רב משתתפים עם בכירי האוצר ומערכת הביטחון כדי לדון בהעברת כסף ממאגרי החירום הביטחוניים לטובת הכנות לתקיפה אפשרית נגד איראן. נאמר שזאת קרה אחרי שהיום מזכיר המדינה האמריקני אנטוני בלינקן התייחס ליכולת הגרעינית של איראן ואמר כי היא נמצאת במרחק של שבועות מהשגת החומר הדרוש לנשק גרעיני אם תמשיך להפר את ההסכם. קצת בשורות טובות, מדינת ישראל וקוסובו חתמו היום על כינון יחסים דיפלומטיים. שר החוץ אשכנזי ושרת החוץ של קוסובו חתמו על הסכם כינון היחסים. בגלל הסגר ומגבלות הקורונה בוטלה הגעת המשלחת מקוסובו לירושלים והוחלט בין הצדדים לקיים את הטקס באופן וירטואלי. אשכנזי אמר בטקס שההסכם הנוכחי עם קוסובו הוא צעד היסטורי מרגש. I think this is the first time in history that diplomatic relationship are being established via Zoom. Today is an opportunity to increase our relationship with the Kosovo people who have a warm and friendly relationship with Israel as we discussed prior to this meeting. ולסיום, מה דעתכם על הבית הזה? זהו ארמונצ'יק צנוע, המשקיף על הים השחור,
של נשיא רוסיה ולדימיר פוטין, כך לטענת אלכסיי נבלני, מתנגדו של הנשיא, שערך תחקיר בנושא. נבלין מבקש לחשוף את הפאר הבלתי נתפס של האחוזה, כדי לחשוף את השחיתות השלטונית ושימוש בכספי ציבור, ואת אוזלת היד בתהליך הבנייה שטרם מושלם. דובר הקרמלין הגיב בקצרה לתחקיר שפורסם וטען שהמידע המוצג בו איננו נכון. נאמר זאת כך, הצריף של בן גוריון זה לא. תחזית מזג האוויר הלילה בהיר, מחר ימשיך להיות בהיר ותחול עלייה קלה נוספת בטמפרטורות שיהיו עדיין גבוהות מהרגיל לעונה. אנחנו ממשיכים להתפלל לגשם. עד כאן המבזק שלנו, ועכשיו נאמר שלום ולילה טוב להלל ביטון רוזן, כתבנו הפוליטי. שלום שרה, לילה. לילה טוב. בוא נתחיל עם הסקר שפרסמנו היום בסיפור המרכזי. כמה תובנות שלך מהמספרים? קודם כל, אני חושב שהתובנה המרכזית ביותר זה חוסר האמון שמקבלות מפלגות הציונות הדתי, המובהקות. בסקר שאנחנו רואים, המפלגות שלא עוברות את אחוז החסימה, בצלאל סמוטריץ' עם 0.7% בלבד, עוצמה יהודית לאחר החיבור עם נועם 0.8%, והבית היהודי עם 0.5% בלבד. זאת אומרת שאם אנחנו עכשיו מחברים את כולם ביחד, אנחנו מגיעים ל-2%, שכמובן לא מספיק לעבור את אחוז החסימה. האם הייתה שאלה בסקר מה קורה עם שלושת המפלגות האלה רצות ביחד? לא הייתה שאלה כזאת בסקר, אבל אנחנו יכולים להגיד בבירור שכאשר הציבור רואה שכלל המפלגות הללו נמצאות ומגרדות מרחוק את אחוז החסימה מלמטה, הוא אומר, אני מעדיף לתת את הקול שלי לכל, למפלגה שבטוח תעבור, וגם בנט כמובן נהנה מזה, וגם מפלגת הליכוד. עוד אנחנו יכולים להגיד נתונים שלא פורסמו היום בסיפור המרכזי, אבל אפשר לחשוף אותם כאן, אצלך בחדשות הלילה, זה ש-55% בלבד ממי שבחר לרשימה הערבית המשותפת בבחירות האחרונות, מתכוונים להצביע להם שוב פעם, ופחות מ-50% בכלל מתכוונים לצאת להצביע. זה בהחלט מעיד כאן על איזשהו משבר אמון של החברה הערבית בנבחרי הציבור שלה. עוד אנחנו יכולים להגיד ש-17% ממי שבחר ימינה בבחירות האחרונות, מתכוונים להצביע לעוצמה יהודית מפלגת נועם. לא שזה יותר מדי עוזר להם כמובן לעבור כרגע את אחוז החסימה, אבל השורה התחתונה היא בסקר, זה שבסופו של דבר גוש הימין הישן, ובכוונה אני מדגיש שהישן, כי בנט לא אמר שהוא הולך עם נתניהו, מקבל כאן 59 מנדטים ביחד עם החרדים והליכוד. זה ממש נגיעה מהקמת ממשלה, וכל זה קורה... במידה והמפלגות הקטנות האלה מצליחות לעבור את אחוז החסימה. ממש לא. גם ככה. מדברים על ימינה, כן. ליכוד, יהדות התורה ומפלגת ש"ס, אלה... עשויות, אלה כרגע מקבלות 59 מנדטים, מבלי שמפלגות ציונות הדתית עוברות את אחוז החסימה. מעניין. עכשיו, כאשר כל המפלגות הללו, אם הם יתחברו, ללא ספק הדבר הזה כנראה ייתן איזשהו בוסט בקרב הציבור, ויעביר אותם את אחוז החסימה. משמעות הדבר, שאם נפתלי בנט ירצה אחרי הבחירות, וכמובן לא יקרה משהו דרמטי, יכולה לקום במדינת ישראל ממשלת ימין. מעניין. בואו נדבר רגע על הירידה בסקרים של תקווה חדשה ל-14 מנדטים. הקולות האלה בעצם חוזרים ליעיר לפיד, הוא מרוויח מזה. נכון, וזה גם משהו שאנחנו כאן משוחחים עליו מדי ערב, ותמיד אני טענתי שבסופו של דבר הנהנה העיקרי יהיה כנראה יעיר לפיד. זאת מגמה שאני משער שתמשיך ותגבר. היום הוא צירף אל שורות המפלגה, את מירב בן ארי. אני לא בטוח שזה יהיה הצירוף האחרון שלו עד יום חמישי בערב. הוא לא מתכוון בשלב זה להתאחד עם אף גורם אחר, שיכול שזה באמת ישרת אותו. יתרה מכך, אני חושב שבסופו של יום יאיר לפיד כן יקבל יותר מ-20 מנדטים, וגדעון סער כן ירד לאזור ה-10 מנדטים, בנט לפחות מכך, ובסופו של דבר הליכוד ויאיר לפיד הן אלה המפלגות שהתחזקו. יהיו הראש בראש, מה שנקרא. יאיר לפיד לא יגיע לראש בראש, אבל הוא כן, להערכתי, הוא אומר בזהירות, יגיע בין 20 ל-23 מנדטים, והליכוד לכל הפחות תשחזר את ההישג של הבחירות האחרונות. כן, הכוונה היא שהוא יוביל בעצם את המחנה, הוא יוביל את המחנה, רק לא נתניהו, שמה שזה בעצם אומר, שאם לא באמת תהיה איזושהי הסכמה ציבורית על גדעון סער או נפתלי בנט, שהם אלה שאמרו שאם לא יקבלו 20 מנדטים, הם כנראה לא ירכיבו את הממשלה הבאה, זה אומר שאם נתניהו לא יצליח להרכיב 61 קולות, אנחנו נלך לבחירות מספר 5, שזה כרגע נראית האפשרות ההגיונית ביותר.
טוב, בוא נדבר על מה שקרה, חס וחלילה רציתי להוסיף, בוא נדבר על מה שקרה במפלגת העבודה, פריימריז שם, קודם כל הפיח קצת רוח חיים במפלגה. יאמר לזכות מרב מיכאלי, שמאז שהיא זכתה בראשות מפלגת העבודה, דבר חיובי קורה במפלגה, הרבה מאוד מצביעים שחשבו שהם ילכו עם חולדאי, שהם ילכו עם מרץ, עם כחול לבן, בסופו של דבר היא כן מצליחה להביא אותם, וזה עוד לפני הרשימה הזאת די יכולה גם להרכיב את רשימת מרץ, בוא נודה על האמת. אנחנו לא רואים כאן איזה שהם אנשי מרכז שמאל, רואים אנשי שמאל מובהק, ויכול מאוד להיות שזה מדבר נחמן שי הוא כן מוותיקי העבודה ונחשב יחסית יותר מתון, כן, גם רם שפע. אבל אנחנו נמצא במקום ריאלי, כן. חושב שהאופטימיים ביותר מבינים שכרגע מעבר למקום 6, אם מפלגת העבודה לא תתאחד, בתחיש האופטימי ביותר, זה אנשים שלא כן, יהיו בכנסת הבאה. כן, ראיתי שם את פרט רייטן, דמות מפתיעה שהצליחה להתברג יפה על ההתחלה. כן, אז אני חושב שעד גילאי... מגישת טלוויזיה, אותה אני זוכרת מאז. זוכרים אותה מערוץ הילדים, כל מי שככה סביב גילאי ה-25-35 זוכרים אותה מערוץ הילדים. היום היא עורכת דין, הוא מגשרת, וגם חלק מצעירי מפלגת העבודה הובילה אותם. אז בסופו של דבר זאת רשימת מפלגת העבודה, ואם בסופו של דבר אנחנו נראה שם את חולדאי במקום השני, מה שאני לא מעריך שיקרה, או שהם יתחברו אולי מפלגת מרץ, זאת באמת כנראה תהיה איזושהי רשימת שמאל, שאנחנו נראה אותם מובילים את הכנסת הבאה מבחינת הצד השמאלי של המפה. מעניין. בואו נדבר לסיום על מימון מפלגות. היום מתפרסמות רשימות החובות, של המפלגות, המכחבת עם החובות הכי גבוהים, זה הבית היהודי. נכון, הבית היהודי שנפתלי בנט למעשה נטש אותם על שלל חובותיהם והקים את ימינה, אז למעשה היא מכחבת בראש הרשימה. אפשר גם להגיד שיש מפלגות נוספות שכרגע מי שעמד בעבר בראשם לא נמצא בתוך הזירה הפוליטית, סתיו שפיר, אהוד ברק, כל מיני אנשים כאלה, גם בוגי אלון שלהבנתי המפלגה שעמד בראשה חייבת 9.5 מיליון שקלים לממן המפלגות. זאת בהחלט סוגיה שעד היום כנסת ישראל כל פעם נמנעה מלהכריע בה, לא ראינו איזשהם תביעות, לא ראינו איזשהם נקיטת תהליכים, בסופו של דבר מדובר פה על עשרות מיליוני שקלים. כן, בן אדם יכול לחשב את זה מראש, להיכנס למפלגה ולהיכנס בה לחובות על דעת זה שהוא יצא ממנה ואין לו שום אחריות אישית. לחלוטין, פשוט אין אחריות אישית, מבזבזים כספים ממשלם המיסים, ואף אחד פשוט לא דואג לסגור את החובות, אחר כך מנסים לעשות כל מיני קומבינות, שאם אנחנו נעשה איזושהי רשימת קש כזו או אחרת, אז הם ייקחו את החובות שלנו וככה נתקזז, אבל בסופו של דבר מדובר פה על בזבוז כספי ציבור אדירים, שעד היום לא נתנו עליהם את הדין. טוב, שווה העמקה. אלעד ביטון רוזן, תודה רבה תודה. שהיית איתנו, לילה טוב, אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. ומצטרפים אלינו שניים, אשת התקשורת אורלי רפפורט, לילה טוב לך. לילה טוב, לילה טוב. ולילה טוב לרוני רימון, יועץ אסטרטגי. ערב טוב, לילה טוב. לילה טוב. בואו נדבר רגע על הבחירות. נדמה שככל שהבחירות מתקרבות, ככה, לדעתי, תגידו מה אתם חושבים, המגזר החרדי סופג יותר ויותר מלכות מהתקשורת. אגב, כולל בנט, למשל, שיום יצא באיזשהו ציוץ שלפחות אותי די הפתיע, על העובדה שנתניהו בעצם נשען על החרדים, נתניהו הפך את הפוליטיקאים החרדים משותפים לבעלי הבית של המדינה, בממשלה שנרכיב והפוך את זה חזרה, החרדים יוכלו להיות שותפים. מה אתם אומרים? אורלי, נתחיל איתך. מהחרדים לצערנו כרגע קצת מביאים את זה על עצמם. לא כולם כחברה, אבל יש שם, נגיד מהחברה החרדית הייתי מציפה כנראה בסיטואציה כזאת שהיא תשליט את הסדר בתוך עצמה. אם הם מתנהגים כמו שהם עושים כסוג של אוטונומיה ללא גבולות בתוך מדינת ישראל, אז גם בעניין הזה הם צריכים ללמוד איך לטפל בעצמם, אחרת לצערנו הם מתמודדים עם השלכות של קומץ קטן כנראה, שמשליך על כל החברה החרדית. כן, אני חושבת שהסיפה של הדברים שלך מאוד מאוד חשובה, כי בעצם כשאנחנו אומרים החרדים, אז אנחנו מכלילים הרבה מאוד אנשים דבר ראשון. דבר שני, אנחנו לא רואים
את אותה מתקפה לא כלפי קבוצות ערביות שהלכו ללוויות ענק, לא כלפי כמובן מפגיני בלפור בהם אסור לגעת שהיו בהפגנות ענק. אז לדעתי יש כאן עניין פוליטי, כי זה מאוד פוגע בנתניהו, ואולי אם החרדים לא נמצאים, אז אם הם לא לגיטימיים, כן, לקואליציה, אז נתניהו לא יהיה ראש ממשלה הבא. רוני, מה אתה חושב? אבל רגע, אני רק טוב, במשפט ברשותכם. טוב, תגידי עוד משפט. הם טרף קל יחסית. הם כאילו... כי יש איזשהו רגש אנטי-חרדי. מכיוון שהם חלק מהקואליציה בניגוד לאוכלוסיות אחרות. וגם אני חושבת שיש איזשהו רגש אנטי-חרדי שרוכבים עליו, לצערי הרב, צריך להודות בזה. כן, רוני. אני חושב שצריך להבדיל בין העניין החברתי לבין העניין הפוליטי, אלקטורלי. בעניין החברתי אני חושב שמזמן, שנים רבות לא היה שסע כזה בין החרדים לבין שאר תושבי מדינת ישראל, וזה משהו שצריך לטפל בו. ולטפל בו מהר. אבל זה לגמרי קשור לעניין הפוליטי והתקשורתי, כי ברגע שהתקשורת מלבה את זה, אז זה מלבה. אבל אני רוצה רגע להתייחס לעניין הפוליטי. אני דווקא חושב שבעניין הפוליטי, השסע הזה והקרבות האלה בתקשורת, בין חרדים לבין חילוניים ונניח אחרים, לצורך אין איזה כיפה סרוגה וכדומה, לפי דעתי מחזקים, דווקא את הקיצונים משני הצדדים, מה זאת אומרת, או שני צדדים, לא הייתי קורא להם קיצונים, מחזקים מצד אחד את החרדים. אני חושב שכתוצאה מהעליהום הזה על החרדים, להחתי, זה יעזור להם להתגייס עוד יותר ביום הבחירות ולהילחם על הבית. ומצד שני, השנאה, כמו שקראתם בצדק, לכך שיש הרבה מאוד חילונים ששונאים עכשיו את החרדים, והם יצביעו למפלגות, להחתי שתי מפלגות, שילחמו נגד קואליציה עם החרדים, שזה מצד אחד ליברמן, ואני צופה שכוחו יגדל כתוצאה מזה, אם באמת ביום סמוך לבחירות עדיין תהיה מין אווירה כזאת של אנטי-חרדים, ויאיר לפיד, שהוא נניח הסגן של ליברמן בעניין של השנאה לחרדים. כן, ואז מה שאנחנו יכולים לראות, אולי בהמשך למה שאתה אומר, זה שגם בנט וגם שר יישרו קו עם הדבר הזה. אגב, זה שם את נתניהו באיזשהו מקום די בעייתי, הוא כאילו צריך להתנער מהם כדי לקבל קולות, או שהוא צריך להגיד, לא, אלה השותפים הלגיטימיים, הטבעיים, ואני ממשיך איתם. אני חושב שהוא הולך עם ומנסה להרגיש בלי. זאת אומרת, למשל, הוא הלך עם העניין הזה של הכפלת הכנסות על הפעם וחמתם של החרדים, להרסתי באיזושהי הסכמה פנימית איתם. כן. ומצד שני, הוא לא יזרוק לעברם אבנים. טוב, מעניין. בואו נעבור לעניין הבא. אנחנו כאן בחדשות 20 עשינו סקר שהתפרסם בסיפור המרכזי, ולפיו יש עתיד מקבלת 17 מנדטים, יש עתיד מתחזקת כל הזמן על החשבון של תקווה חדשה ושל בנט, ואני רוצה לשאול אותך, אורלי, האם בעצם אנחנו הולכים לראות פה ראש בראש קטן, לכאורה, של לפיד מול נתניהו, והאם זה טוב לנתניהו וללפיד? תשמעי, אני לא חושבת שהראש בראש הוא בין לפיד לנתניהו, מכיוון שרוב המפלגות כרגע לא מעוניינות לשבת עם נתניהו. זוהי האמת, זוהי עובדה, שבסופו של דבר, כן, אפשר להגיד שלפיד כרגע הכי קרוב, אבל צריך לקחת בחשבון שהוצגה רק עכשיו הרשימה של מפלגת העבודה, ונראה שהם במומנטום לא רע בכלל, מה שיכול גם להוריד ממספר הקולות ומספר המנדטים של לפיד. בסופו של דבר הרי החלוקה בתוך הגוש המרכז שמאל הזה, הינה בין אנטי נתניהו ימין בין היתר שהולכים לסער, ואנטי נתניהו שמאל שהולכים, שיכולים ללכת עכשיו למפלגת העבודה, כי הם רואים בה כאלטרנטיבה, ועוד נחכה לראות מה יהיה, אבל אני חושבת שהדברים הם לא בהכרח ברמה של ראש בראש בין לפיד לנתניהו. הדבר היחיד הוא שבאמת ייתכן מאוד שלפיד יהיה המפלגה השנייה בגודלה, אבל זה עדיין לא יעזור לו, מכיוון שבנט וגם שר ביחד מהווים יותר מנדטים בדרך כלל מימין מאשר משמאל, ואם יצטרכו לעשות איזושהי הרכבה של משהו משותף כזה, אז בסופו של דבר לבנט ולשר יהיה משקל מאוד מאוד כבד.
מעניין. רוני, מה אתה חושב? חסר פה נתניהו נגד לפיד סימן שאלה, אבל באמת בעיניך יכול להיות שזה יצטייר ככה, ואולי דווקא זה טוב לנתניהו שיש לו בן אדם אחד שלכאורה אותו הוא תוקף, מול שר ומול בנט יותר קשה לו. זה לא עניין של קשה או לא קשה, הוא מעדיף שהיריב שלו יהיה יריב, שאפשר להגדיר אותו כיריב מהשמאל, mm-hmm. מאשר שהיריב שלו יהיה גדעון סער, שהוא כן. איש מהימין, ובדרך כלל ברגע שאתה מעלה מישהו בתור יריב שלך, אתה בעצם מעציב אותו. אני חושב שאלה שמתנגדים להמשך כהונתו של נתניהו כראש ממשלה, בעצם אם הם יחשבו עד הסוף מבחינה אסטרטגית, אני חושב שהם בגדול צריכים להצביע לגדעון סער, משום שהוא ב-100% לא ייכנס לממשלת נתניהו, והוא... ב-100%? מה, בגלל שהוא חתם אצל אופירה וברקו? לא, בגלל שא', אני נוטה לקבל את מילתו בקטע הזה, וחוץ מזה, כולם זורקים, הרי הנה, תראה, גם בני גנץ אמר שהוא לא ייכנס. ועמיר פרץ גילח את השפם. כן, אבל, ולכן, גדעון סער הוא אדם... שבוודאי, מי שמכיר אותו יודע שהוא מפיק לקחים, ומפיק לקחים מהר. זאת אומרת, הוא לא יקלקל את השם שלו, mm-hmm. אחרי כל הזובור שעשו גם לאמיר פרץ, ובעיקר לבני גנץ, ולכן הוא, הוא לא יעשה את זה. והוא גם היחיד, דרך אגב, שכן יכול לעשות ממשלה, למשל, עם החרדים. עכשיו, הציבור, זה נכון שהציבור שמתנגד לנתניהו, ורוצה להוריד אותו, גם מתנגד לחרדים. אבל אותו ציבור צריך לבחור מה יותר חשוב לו, שתהיה ממשלה בלי חרדים או שתהיה ממשלה בלי נתניהו. כן. וגדעון סער בקטע הזה, אבל אני מסכים שאם הציבור לא יעשה חשיבה אסטרטגית כמו שאני ניתחתי עכשיו, התוצאה תהיה שלפיד יתחזק, התוצאה תהיה שהרבה מאוד אנשים שמצביעים לגדעון סער, אבל הם בעצם לא אנשי ימין, אלא אנשי מרכז שנמצאים עכשיו אצל גדעון סער, מאוד יכול להיות שהם יחברו ללפיד, אותו כן. דבר יכול להיות שיקרה אצל ימינה, אצל בנט, ולכן סיכוי סביר שיאיר לפיד יגדל במנדט. יגדל ויתחזק. בואו נדבר על הפרישה של יעלון, ועל העובדה שניסנקורן פרש, וחולדאי ושלח ממש לא נראה שהם עוברים את אחוז החסימה. בעיניי יש פה איזשהו משהו משותף, אלה ארבעה אנשים שמדברים עליהם המון, וכן, הם מאוד גדולים באולפנים, אבל הם ממש מתכווצים בכביסת החיים, אורלי. תשמעי, הם אמרו ברובם לדעתי פשוט על הסוס הלא נכון. הם פשוט לקחו אמור אחרי הבחירות האלה, עם מי הם רוצים ללכת ומי הם חושבים שיוביל באמת את המחנה, כל אחד בדרכו. והבינו בסופו של דבר שהמציאות לא מתיישרת לפי מה שהם חושבים. אבל אני לא יודע, הסוס זה הם, הם אמרו על עצמם, הם גילו שהם לא סוס. לא, תשמעי, אבי ניסן קורן אמר על חולדאי. כן. הוא אמר על חולדאי ושלח ויעלון. אבל חולדאי לא מדבר ישראלית, הוא מדבר תל אביבית, כמו שראינו, וככה זה גם נראה. האמת שאני גם לא בהכרח רואה את מרב מיכאלי... ממהרת לשנות את הרשימה הלא רעה שלה בכלל, בשביל להוסיף שם איזה רון חולדאי שלא מוסיף שום דבר. כן. מבחינתה. כן. ויעלון, תשמעי, הוא היה איש ימין, איש ימין במלוא מובן המילה, שפתאום הלך רק לו ביבי שמאל וכמה משפטים שיזכרו אצלנו לעוד הרבה שנים, ופתאום הוא מצא את עצמו בלי כלום, וזה לא מפתיע, כי אם אתה הולך... אני לא מדברת אפילו על זגזוגים. כן, אני חושבת שמה שהוביל אותו זה הרבה מאוד פגיעה אישית. בעיניי ככה אני רואה את זה. רוני, מה אתה אומר? סליחה? א', להערכתי, את צודקת, שרה, ב-100%. הכל זה פגיעה אישית. אני יכול להגיד לך שפגשתי אותו מיד שהוא עזב את הליכוד והתחיל לארגן את מפלגתו, שאחר כך חברה ליאיר לפיד. ולא הבנתי את המהלך שלו. תתארו לכם שבוגי יונה היה נשאר בליכוד. היום הוא היה אחד המועמדים להתמודד על ראשות המפלגה אחרי תקופת נתניהו. ואמרתי לו שא', אני לא בטוח שהוא יעבור את אחוז החסימה, הייתי עדין, ואמרתי לו, ונניח שתעבור את אחוז החסימה,
מה שיקרה ביום הכי טוב שיכול להיות, זה שיציעו לך להיות שר החוץ. והנה נתניהו הציע לך להיות שר החוץ, ובגלל זה פרשת מהמפלגה. מה שאני רוצה להגיד בסוף העניין הזה, שמדובר פה בארבעה גברים שמנית אותם קודם, שלכל אחד מהם יש אגו מפה עד השמיים. אני חושב שכולם דרך אגב אנשים מוכשרים, אבל יש פער עצום, בעיקר אצל פוליטיקאים אגב, בין המציאות לבין האגו שלהם. כן. ברגע שהאגו שלהם יהיה במקום יותר נורמלי, הם לא יעשו שטויות. אני חושבת שזה הדבר, אני רק רוצה, אני חייבת לאורלי תשובה, שאלת אותי מה אמרת, ואמרתי שאני חושבת שאצל יעלון זה הרבה מאוד ענייני פגיעה אישית. ואני חושבת שבנט בהקשר הזה מאוד דומה לסיפור של יעלון, כי הציעו לו להיות שר בממשלה הזאת. הוא הרגיש שזה לא מספיק טוב לו, הוא לא רצה את תיק החינוך. תשמעי, אבל גם הילד שכן הייתה דבר... שם ברקע, שהוא כנראה לא רצה כן. לקחת משהו בלי לתת גמלה. אז בסופו של דבר המפלגה הזו נזרקה לאופוזיציה, במקום להיות בעמדה משפיעה. גם עופר שלך וגם ניסנקורן היו יכולים להיות בצמרת של הצמרת אצל יאיר לפיד, אוקיי? מה רצה להם הדרך? למה הם רצו לקפוץ? אתה במקום טוב, תתאפק, יש מישהו שהוא המנהיג, לא כן. תמיד. לא יודעים לשחק קבוצתי. לא כל המסגות של רוני, רגע, אם אתם שומעים אותי. שומעים, רגע, אורלי. אורלי רוצה לשאול אותך רוני משהו, כן אורלי. רוני, בנוגע לאגו שאני מסכימה, אנחנו מסכימים איתך כי לכולנו שיש כאן אגו, אתה חושב כמוני שכשיגיע לנתניהו, לא נתניהו, הקודקודים שישארו ישימו את האגו בצד בשביל לייצר קואליציה בלי נתניהו? כי זו התחושה שלי. שאלה טובה, אני חושב שאת צודקת בתחושה שלך, שהאנשים האלה באמת יצליחו, כמובן שיהיו מלחמות בקטע של, למשל, נניח שיאיר לפיד יהיה ראשון, והוא ידבר עם גדעון סער, אז גדעון סער יגיד לו, רוטציה. אוקיי, והוא יגיד, מה פתאום, אני ראשון. יהיו מין מאבקים כאלה, בסופו של דבר אני מאמין, שאם באמת לכל המפלגות האלה תהיה אפשרות להקים ממשלה בלי נתניהו, ואגב, דמות המפתח לצורך העניין הזה היא נפתלי בנט, כן. שיחליט באיזה קבוצה הוא משחק, כן. אז הם יעשו את זה. טוב, בואו נעבור לעניין הבא. אורלי, אני רוצה לעבור לעניין הבא, כדי שנספיק ממש בכמה דקות שיש לנו. היועץ המשפטי לממשלה, מנדלבליט, בעצם בהוראה כנגד עיריית ירושלים, קובע שמותר לבנות אוהלים בבלפור. תשמעו, אני בילדותי הייתי שואלת הפגנות ותיקה, ואני זוכרת שהיה אסור, היה מותר לעשות בגן הורדים, או לתקופה מסוימת, אולי כמה ימים לפי איזשהו אישור, ובגן העצמאות, במקומות שזה לא מפריע, שם הולכים לעשות על המדרכה, מנדלבליט ממש מאשר את זה, והוא גם אומר, לא סתם איזה מין גזיבו כזה שאפשר לעבור דרכו, אלא ממש אוהל שאפשר לגור בו. מה דעתכם על זה, אורלי? אני אומרת שאם אי אפשר לנסוע למדבר לעשות קמפינג, אז נעשה שיענישו את עצמם בלעשות קמפינג בחורף הירושלמי. לא, זה עזוי, זה לא מתקבל על הדעת. גם הרעיון עצמו, אגב, לא ברור לי. למה צריך ללכת לעשות את האוהלים האלה זה מתחת מחוץ לביתו של נתניהו עכשיו? אבל ההחלטות של מנדלבליט מאיתנו והלאה, אני לא חושבת שיש עוד אנשים שבאמת מצליחים להבין את ההיגיון בחלק מהדברים שקורים, מלבד... איזשהו יצר, אני לא יודעת אם לקרוא לו אפילו יצר נקמנות אישי, או כעס, כן. או לא יודעת, יותר מדי תחושת הזדהות עם המפגינים. מעניין. רוני? אני חושב שהגיע הזמן שאנשי שלטון החוק למיניהם יחילו על האנשים שלגביהם הם מחליטים, כמו ראש הממשלה, את אותן הנחיות שחלות לגבי ההפגנות, באזור שלהם. אני זוכר שהיה מאבק גדול בפתח תקווה, ונתנו לה מפגינים
להפגין מאוד רחוק מביתו של מנדלבליט, כן. וגם לגבי נשיאת בית המשפט העליון, נכון. הגבילו את מקום ההפגנה ואת מספר האנשים וכל הדברים האלה. כן. אני מציע שאותם חוקים יהיו גם כשמפגינים נגד ראש הממשלה. בואו נבדוק את זה, נלך שלושתנו עכשיו מאוחר, אפשר ללכת עם אוהל מתחת לבית של מנדלבליט, נראה מה יקרה. אורלי רפפורט, רוני רימון. כן, אנחנו נסתפק בזה. גם כן. בפתח תקווה קר היום. כן, נכון. תודה רבה שהייתם איתי. לילה טוב. תודה לילה רבה. לילה טוב, להתראות. אנחנו לפרסומות ומיד חוזרים. שבנו ואנחנו עכשיו עם פינתנו שאל את המומחה, והמומחה שלנו איציק יהושע, פרשן לענייני כלכלה גלובלית. לילה טוב לך. לילה טוב. ואנחנו עם הסיפור המטורף של מניית גיימסטופ ונקמת דור הוואי. זה סיפור שקורה עכשיו והוא חם מאוד בארצות הברית, בעצם על משקיעים קטנים שעושים מיליונים ועל הדרך גם נוקמים בוול סטריט, וכל זאת בחסות מהפכה טכנולוגית. בוא תעשה לנו סדר. מה זה הסיפור הזה? טוב, אז הסיפור הזה כמו שפחות או יותר שם תפריים הזה. כן. הקטנים, העניים, הצעירים, לוקחים את כספם של העשירים, הגדולים והחזקים מוול סטריט. אוקיי, אז בוא נלך מההתחלה. בעצם חבר'ה צעירים שקיבלו, קודם כל גם בארצות הברית יש עכשיו סגר, הם יושבים בבית, הם קיבלו $600 כזה מענק, ומה הם עושים איתו? עם ה-600 דולר. קיבלו יותר, הרי. קיבלו פעמיים בשתי סבבים, הם הולכים לקבל okay. עוד מביידן, קיבלו קרוב ל-2,000 דולר עד היום. נורא. ובגדול, קודם כל, האמריקאים סוחרים, כן, בארצות הברית, מאוד קל, מאוד מובן, האפליקציה, רוב הצעירים, עד גיל 26, סוחרים באפליקציה שקוראים לה רובינוד. בחינם, קונים, מוכרים מניות. מה קרה בחודשים האחרונים? ישבו בבית, קיבלו כסף מהמדינה, והחליטו להשקיע את הכסף הזה במקום לשים בחיסכון ובפנסיה לגיל פרישה, החליטו להשקיע בשוק המניות. אממה, הצעירים היום מאוד מאוחדים, כן? הם מאוגדים, סליחה, יש פלטפורמות כמו רדיט ובטוויטר וכמובן בפייסבוק, להתאגד סביב הרבה נושאים. אחד הדברים המעניינים שקורים עכשיו בשבועות האחרונים, ובפרט בשבוע האחרון, מי שעקב אחרי החדשות, זה מניית גיימסטופ. שם הגיע המאבק הבין-דורי הזה, בין הקטנים והעניים, אותם אנשים פשוטים, לוול סטריט. מה קרה? הכל התרחש סביב מניה של חברת גיימסטופ. גיימסטופ זה לצורך העניין חברת, חברה שמקבילה לחברת בג הישראלית, כן? שמוכרת ציוד מחשב ומשחקי מחשב. חברה אמיתית. המניה הזאת... עם חנויות ברחבי ארצות הברית. חברה כן, אמיתית עם חנויות, כן. כן. יש לה מניה, החברה מדשדשת בעשור האחרון, ובפרט בתקופת הקורונה, החברה לא נמצאת, המניה לא נמצאת בתקופה טובה. מה עשו בוול סטריט הגדולה? הם הימרו נגד המניה, מה שנקרא פוזיציית שורט. זאת אומרת, הם ירוויחו כסף, אם מחיר המניה ירד לצורך העניין. לי יש מניה, שרה, ואת רוצה לקנות מני, המניה עולה $20. את למעשה מאמרת שהמניה תירד, כן. וככל שהיא תירד, אז את לוקחת את הדלטה הזה, את ההפרש של הדלטה של... אוקיי, אז בעצם בוול סטריט עשו מה שהם תמיד עושים. הם בעצם מנצלים את הכוח שלהם ואת הידע שלהם, ואנשים מפסידים. בוא נגיד ככה, קרנות הגידור, אותם אלה שעושים הרבה מאוד כסף מלתווך את הכסף בין מי שרוצה להשקיע לבין המניות, יודעים יפה מאוד לעשות כסף, ומתעשרים, הם מתעשרות בזכות העובדה שאנשים נותנים להם לשחק עם הכסף שלהם, ופתאום מה שקרה זה שהחבר'ה הצעירים עקפו את הקרנות, ולא סתם, הם בעצם סוג של הריצו מניה, נכון? הגדילו אותה גם באופן לא פרופורציונלי, כלומר, זה לא שהחברה הזאת באמת עכשיו, היא שווה באמת הרבה מאוד כסף, כן? אנשים שהיו להם $600 עכשיו הם עשירים מאוד. כן, אז... קרנות הגידור זה למעשה כסף שאנשים מאוד מאוד עשירים. הם אמרו שמחיר המניה ירד, והם יש כוח גדול, למספר קרנות מצומצם יש הרבה כסף והרבה כוח. באו הצעירים, אמרו, רגע, בואו למעשה נעשה הפוך, בואו נגרום להם לשלם לקרנות הגידור. איך הם ישלמו? בזה שאנחנו נעלה את מחיר המניה. איך נעלה את מחיר המניה? כולנו, כל אחד בקבוצה, קבוצה של 2.5 מיליון בני אדם, חבר'ה צעירים ברדיט, זה איזשהו רשת חברתית מסוימת, אמרו, כל אחד יקנה ויפרסם, כל אחד יקנה ב-$100, השני יקנה ב-$1,000. שימו לב מה קרה למחיר המניה.
מחיר המניה קפץ מ-20 דולר ל-350 דולר. וואו. הדבר הזה גם גרם להפסדים של לפחות 5 מיליארד דולר לקרנות ותיקות גדולות ומאוד מבוססות בוול סטריט. עכשיו, איציק, למה שאותם כל האנשים האלה שהשקיעו את הכסף שלהם ועכשיו הפכו להיות עשירים על הנייר, לא יממשו את זה, ואז המניה הזאת באמת תתרסק בחזרה? כלומר, אם כולם עכשיו יממשו ויקחו את הכסף, זה לא יעבוד. אז א', היה מימושים, אבל האנשים המשיכו אחר כך לקנות, כי הדבר הזה התפשט לכל העולם. ומה שהניע את החבר'ה הצעירים האלה, זה איזשהו רגש נקמני, שקודם כל אנחנו יכולים, ובית רגע אנחנו מעבירים את הכוח אלינו, אבל הסיפור הזה לא נגמר פה. המהפכה האמיתית שמה שקורה עכשיו, היא הרבה יותר גדולה מעבר לזה, מאיזושהי מניית גיימסטוק או מניות אחרות, שם החזית הזאת עברה אליהם. מה שקרה, אותה וול סטריט הגדולה, נכנסה לרובינהוד, לאפליקציה שדרכה רוב הצעירים בארצות הברית קונים, וחסמה את האופציה לקנות עוד מניות, והיא אפשרה רק למכור אותם, למעשה להטיב רק עם קרנות הגידור. בגלל שהאפליקציה הזאת, גם היא שייכת באיזשהו אופן מסובב לאותם החברות הגדולות. במידה מסוימת, כן. במידה מסוימת. קרנות הגידור הם לקוחות מאוד מאוד גדולים, ואחרים לחלק גדול מאוד מהמסחר. כן. הנושא הזה לא נשאר רק בשדה הכלכלי, הנושא הזה הגיע עד שתי בתי הקונגרס ועד הבית הלבן. הדבר הזה ייחד את הפוליטיקאים, גם מצד שמאל, גם מצד ימין, בקונגרס, ואפילו זה עלה לבית הלבן. הבית הלבן שובר את הראש. מה שקורה עכשיו זה כאוס אחד גדול. אנחנו חייבים לסיים. אתה יודע מה, שאני אתעניין ככה בסיפור כלכלי, זה כנראה באמת סיפור יוצא דופן, כי בסוף זה באמת סיפור חברתי, וזה מאוד מעניין לראות האם גם בעצם הפלטפורמה שבה הם נפגשים, איך היא נקראת? תזכיר לי. רובינהוד, אפליקציית רובינהוד. לא, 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 לא. כשזה לא פייסבוק, אלא... רדיט. רדיט. אז גם הדבר הזה, שאני מניחה שילך ויתפוס תאוצה עוד ועוד, כל הדברים האלה הם בעיניי שינוי מעניין של הדור הזה. אוקיי, נסתפק בזה. תודה רבה לך, איציק יהושע. תודה, לילה טוב. זהו, ומענייני הכלכלה, אנחנו למה שאנחנו מסיימים בכל יום, פסוקו של יום, רוצים לסיים עם קצת גובה. ללי דרי, פעילה בארגון תור הזהב איתנו, שלום, לילה טוב. שלום, לילה טוב, מה שלומך? איזה פסוק הבאת לנו, אני מצוין, איך את? אני בסדר גמור. את הפסוק שהבאתי, אני אקרא תכף. הנה, אנחנו נעלה את זה, ואני אקרא. ואת פסוק אחד משמות, ויבוא אהרון וכל זקני ישראל לאכול לחם עם חותן משה לפני האלוקים, ובמדבר, ויעמוד בין המתים ובין החיים, ותעצר המגפה. מעניין. מה יש בשני הפסוקים האלה? למה הבאת אותם? מה שבחמר את שניהם זה מנהג מאוד מאוד יפה שנקרא סעודת יתרו. סעודת יתרו בעצם זה מנהג שצמח בקהילה של טוניס, וגם הגיע קצת לאלג'יר, ובעצם זה בא, זה מחבר את שני הפסוקים האלה, למה? רק נגיד, השבת זאת פרשת יתרו. והסעודת יתרו, זה סעודה שעושים בפרשת יתרו? זאת סעודה שעושים ביום חמישי, בערב, שלפני שבת פרשת יתרו בעצם. אוקיי. והמנהג הוא שהמנהג התחיל מזה שהייתה מגפה בתוניס, שבו מתו הרבה ילדים. והמגפה הזאת נעצרה בדיוק ביום חמישי שלפני שבת פרשת יתרו. וכדי להודות לקדוש ברוך הוא על זה שנעצרה המגפה, החכמים קבעו סעודה. סעודה שבה אוכלים ביחד המשפחה, מודים לקדוש ברוך הוא על הנס, מודים על הילדים, מודים על קבלת התורה, ובעצם מכינים את הילדים בעצם לקבלת התורה, שבשבת בעצם הולכים לקרוא את 10 הדיברות, שבה בתוניס היה מנהג מאוד מאוד יפה שהילדים הקטנים עולים לתורה
בזמן של עשרת הדיברות, וקוראים את עשרת הדיברות גם בעברית וגם בערבית טוניסאית. וואו, אז מדהים. והמנהג הזה משתמר היום בארץ? יש מי שבעצם עושים את סעודת יתרו ביום חמישי שלפני הפרשה? כן, לא יודעת, בהמון המון בתים של יוצאי טוניס עושים את החג הזה, ומביאים את כל המשפחה, כמובן שהשנה זה יהיה מאוד מאוד מצומצם, אבל אבא שלי, ואני פה מרשה לעצמי להגיד שאני רוצה לעשות פה כיבוד הורים, הוא אמר לי, אולי, אולי, המגפה הזאת שנעצרה בטוניס, אולי אפשר שזה יקרה עוד פעם, השנה. וואו, יאללה, אני עושה איזה סעודה שצריך כדי לעצור את המגפה. יש תפריט מסוים או שמה שבא לי? לפי המנהג אוכלים, קודם כל אוכלים בכלים מאוד מאוד קטנים, מכיוון שזה חג שהוא כל כולו מוקדש לילדים, סעודה שהיא כל כולה מוקדש לילדים, אז כדי לייחד את זה, אז אוכלים בכלים מאוד מאוד קטנים, כל מיני מטעמים. חשבתי בשביל זה אוכלים שניצל. טוב, ללי, אנחנו צריכות לסיים. תודה רבה שהבאת לנו את המנהג המקסים הזה, סעודת יתרו. הלוואי שזה יעצור את המגפה. תודה ותודה לאבא שלך. זהו, תודה גם לכם שהייתם איתנו, שיהיה לכם לילה מצוין, אני אהיה כאן גם מחר בשעה 11, להתראות.